שלום לכם, העניינים. הגעתי לאירוע של נבחרי הציבור 2020 של ישראל בידור. אני מאוד מקווה שבחרו בי למנחה השנה. בוא נראה מה הולך להיות פה, אם הם עובדים עליי או שבאמת אני הולך לזכות בפרס. כבר מתחילים. רשמית, אני מציע לבל לבוא אלינו לשרדות, להיות עונה שלמה על האי, ונראה לי שבעניין. אין סיכוי, למה אמרת לו שאני אחרי חודש על המסך נראית כמו מוש בן ארי. איך הם ידעו שאני אוהב סקייטבורדים? איך הם ידעו שכל הילדות שלי נסעתי? אז חבר'ה, תכירו, מנחה השנה. רגב! שמעתם אמר שנה הבאה, זמר השנה. הוא! אתה. ואני. אולי דו את השנה. דו את השנה. איזה גאווה. חבר'ה, צחוק צחוק, אני מתרגש, לא? אתה מנחה, נשבעת לך, אני רוצה להניח את המיקרופון וללכת. ביקשתי קונפטי, רק בשבילך. הם לא דאגו לי פה בהפקה הזאת. אין קופטי, את הפסלים ראיתי שהבאתם. נכון. את הקפל הצבעות כאן. אתה יודע, זה מלחיץ אותי קצת. פסל החסינות. אימא לב, חייבת פסלון חסינות לערב, למה שיקרה בהמשך. אני רוצה להגיד לכם שבזכותכן, או בגללכן, אני קודם נאלצתי להצביע בפעם הראשונה בחיים שלי, הצבעתי. וואו, זה היה הפעם הראשונה בחיים שהצבעת. כן, שהצבעתי, איזה מנחה אני מדיח. רוצה לגלות לנו את מי הצבעת? אותך. נקבל את הפרס שלנו. נכון. גיא, באמת, אתה מנחה השנה. זה לא בשבילי, אבל זה בשבילו. תודה רבה, אנחנו עוברים לקטגוריה הבאה, ואני מזכירה לכם שתדעו שלגיא יש ערוץ יוטיוב חדש ביחד עם יעל, אשתו מושלמת. אז תיכנסו ותרימו, ותודה רבה לך, גיא. ותודה רבה לכל העוקבים, לכל מי שבחר בי. אני מודה לכם מכל הלב, אוהב אתכם. תודה, תודה על הכל. ביי. גיא, קבלו את הפרס, קבלו את הסקייטבורד. תודה רבה, כל מי שבחר, כל מי שעקב, כל מי שלחץ והיה שם עבורי, אני מודה לכם מאוד, תדעו שזה מאוד מרגיש, לא מובן מאליו. ואני שולח לכם המון המון אהבה, חג שמח, של בריאות, של עושר, של שפע, ושיאללה, איך אמרתי? שהקורונה תודח ולא תהיה לה בקטע. ביי.